אנחנו נמצאים פה בדרישה לסגור את מח"ש. שאתם השוטרים לא תוכלו יותר להטריד אותנו, להרביץ לנו, ואחר כך במח"ש יסגרו את התיק מחוסר ראיות. מה אתם חושבים על זה? שאתם ראיתם מפקד שלכם חונק בחורה? שכל מדינת ישראל ראתה ודיברה על זה ששפרלינג חונק אישה, יש תמונה של זה שמתפרסמת בכל מקום, והשוטר הזה עדיין חלק מהמשטרה. אני ועוד מפגינה הוטרדנו מאחורי הבית של יאיר לפיד. כשהגענו לשם הסתובב אלינו שוטר, יסם, שאל אותנו אם באנו לחפש בולבולים, הוצאתי מצלמה לצלם אותו, תקף אותי, קפצו עליי שוטרים, הרביצו לנו, אני הייתי בבית חולים. גם מהצד השני ספיר ניסתה לברוח, גם קפצו עליה, עצרו אותנו בעצם, לקחו את הפלאפון שלי אחרי שהוא זרק אותו, הוא לקח אותו וראיתי אותו בזמן שעוצרים אותי ומרביצים לי, מוחק את הסרטון בעצם שצילמתי אותו, אומר לנו את הדברים. מצאנו את עצמנו עצורות בעצם על תקיפת שוטר, תקיפת שוטרים. שתי בנות מול 10 שוטרי יסם, קצת, אני לא יודעת קצת איך הם יכולים להסביר את זה לעצמם, איך בדיוק תקפנו 10 שוטרי יסם. כמובן שהגשנו תלונה במח"ש, ביקשו מאיתנו לעשות פוליגרף, אני וספיר הלכנו לעשות פוליגרף, יצאנו דוברות אמת, שלחנו את זה למח"ש, יחד עם אמירות של אותו בחור מעמוד הפייסבוק שלו, אמירות גם גזעניות, גם אלימות, נגד מפגינים, נגד אנשי שמאל, נגד, לא, כל מיני אמירות כאילו שלא משתמות לשתי פנים. שוטר במדינת ישראל מרשה לעצמו לרשום סטטוסים כאלה בפייסבוק, גם את הדברים האלה שלחנו למח"ש, וזה כנראה לא מספיק למח"ש, זה כנראה חוסר ראיות. אני הלכתי להגיש תלונה במח"ש ואני הרגשתי נחקרת, כאילו נחקרתי פעם שנייה במשטרה. כשאתה בא להגיש תלונה אתה לא אמור להרגיש ככה. אני הרגשתי שלא מאמינים לי, שמנסים לסדר אותי, שואלים אותי כל מיני, כאילו בן אדם שבא להגיש תלונה אמור לבוא לתת את התלונה, צריכה לרשום אותה וזהו. היא לא צריכה, החוקרת לא צריכה להתייחס אל זה שמגיש את התלונה בתור חשוד. שוטרים, שומרים על השירים, בואו תשמרו על אנשים ולא בתים. כל אזרח שחי בארץ הזאת יש לו איזושהי הנחה מוקדמת שאם נעשה לו עוול אז ישנם איזשהם מנגנונים שהוא יכול לפנות אליהם והעוול הזה יטופל או יתוקן. אותה הנחה קיימת כשישנה אלימות משטרתית או תקיפה בידי שוטר את האזרח, יש איזושהי הנחה שהגוף שנקרא מח"ש הוא הגוף שעשוי לטפל בעוול הזה. ואנחנו הגענו לפה כדי לחשוף מציאות שהיא בדיוק ההפך. אנחנו באנו להודיע שאנחנו יודעים שמח"ש הוא לא גוף שמקיים את התכלית הזאת. מח"ש הוא בעצם יותר נותן הכשר לאלימות משטרתית ולפגיעות שוטרים על אזרחים, מאשר גוף שממצא את הדין ואת ההליכים כלפי שוטרים שהם עבריינים בעצם. אפשר לקיים גוף אחר, חיצוני, שיתפקד ויעמיד כל שוטר שהוא עבריין, יעמיד אותו לדין. והוא צריך להיות מאחורי סורג ובריח, בדיוק כמו אזרחים פושעים, יש שוטרים פושעים, פשוט מאוד. שוטרים, שוטרים, שומרים.